אם אני צריכה לסכם את הופכות את היוצרות במשפט אחד בחיי, זה הכי, איך אני אגיד את זה? זה היה האור בקצה המנהרה בניסיון האחרון שלי בחיי לצאת ממעגל הזנות. מאוד אני ג'ניפר קים, בת 26 מתל אביב, אני מעצבת אופנה, אני כבר כמעט שנה בתחום שלי לבד באופן עצמאי, אני עושה את הכל לבד, ואת הכל, את כל הכלים שלי קיבלתי מהופכות את היוצרות. והופכות את היוצרות בחודשים, כמעט שנה הראשונה שלי, למדתי טכניקות של תדמיתנות ותפירה, מלסרטי דגם ועד לבחור את הבד שלו, את הטכניקות שלו, את התפירה שלו, את הדברים המקצועיים שיתנו לי לפתח את זה יותר כאילו כעסק. אני רוצה להודות לתומכות של NCJW, על התמיכה ועל התרומות, על כל מה שאתם עושים למען הופכות את היוצרות, כי זה עוזר לאנשים כמוני להתפתח ולהגשים חלום.